תודה רבה, אדוני היושב-ראש. בניגוד לדובר הקודם, אורן אמיר ואני משתייכות לאותו בית פוליטי, והיא אחת מהגיבורות שלי. היא אחת מהגיבורות שלי גם כמנהיגה וגם כאישה. אני עומדת כאן לדבר עליה בזמן שבתל אביב בטיילת מתכנסות אלפים של נשים שבאות למחות על הדברים שאורן אמיר עוד נאבקה עליהם עוד הרבה לפני שהיא הגיעה לממשלה ולכנסת. מתאספות עכשיו אלפי נשים למחות על ההפקרה של חיים של נשים, על ממשלות שמאפשרות את האלימות כלפי נשים, שמפקירות את הנשים לאלימות ואת הגברים למצוקה שגורמת את האלימות הזאת. אני חושבת על אורן אמיר, אישה אמיצה, אישה טוטלית, אישה חכמה, שפעלה בתקופה שעוד הרבה פחות נשים פעלו בפוליטיקה, שמעולם לא חששה להגיד מה שהיא חושבת, שלא עסקה בלהיות פופולרית, אלא עשתה את מה שהיא האמינה שהעם צריך ושהעם צריכה. אורן אמיר, שהייתה פעילה בארגון אמהות עובדות, במועצת הפועלות, הפכה להיות מזכ"ל נעמת, כמו שציינו קודמיי, הקימה את הוועדה שכבר ב-1978 אמרה שצריך להקים רשות שתעקוב אחרי קידום מעמד האישה, לקח 20 שנה אחר כך עד שהיא קמה. דיברה על יום לימודים ארוך שעדיין אין לנו, דיברה על חינוך חובה מגיל 3, שגם ממש לאחרונה הצלחנו להשיג. היא הגתה את חוק שוויון הזדמנויות בעבודה, שגם לקח 10 שנים מיום שהיא הציעה אותו ועד שעבר. אורן אמיר, שהייתה מודעת היטב לקשיים של אישה בפוליטיקה, ולמרות זאת עמדה מולם ללא חת. היא התמודדה בפריימריז ב-92 מול יצחק רבין, מול שמעון פרס, מול ישראל קיסר, רצה לראשות מפלגת העבודה. כשהיא הייתה שגרירה בסין, היא האירה את עיניי בדבר מדהים. היא אמרה לי, אני צריכה להיות גם השגריר וגם אשת השגריר. אני חושבת שזאת הפעם הראשונה שהבנתי את משמעות תפקיד האשת. עד כמה מדובר במשרה מאוד משמעותית מכל בחינה שהיא. אבל היא, אורה, הצליחה לעשות את שתיהן על הצד הטוב ביותר. אורן אמיר הייתה אישה שהסיוע לחלש היה דבר שהיה בדמה, הרבה לפני עידן החברתיות. אמרה ועשתה. אני הכרתי אותה בשנת 95 במאבק המלצריות. השר גלעד ארדן, אנא. אני הכרתי אותה בשנת 1995 במאבק הראשון של המלצריות והמלצרים בישראל. אני עשיתי אז תוכנית טלוויזיה, נתתי להם במה, באתי אליה ולא האמנתי איזה אוזן קשבת אני אוכל למצוא וכמה עבודה אמיתית לשיפור המצב אפשר יהיה להשיג איתה. חברות וחברים, אורן אמיר, שליחת ציבור במובן הישן והטוב והחשוב של המילה. אשת אמת שלא זגזגה, לא מרחה, לא טשטשה, ועשתה למען מדינת ישראל ואזרחיות ואזרחי ישראל כל כך הרבה. יהי זכרה ברוך.